אשר מלאה את ערן כה יצי נברא את מסע בחרצותו עזי מלך, עזי מלך שמו נקרא ואחרי ככלות הכל לבדו עם הלוך עולם והוא היה והוא עבר והוא יהיה בתפארה גם עולם אשר מלך ותנסה בחפצו כל עזיין הנשמו נקרא אחרי ככלות הכל בבדועים כפורה הוא היה והוא מוביל אדוני היה נשמי רב את הלך ולוצי נפרד ותנסה בחפצו כל עזיין הנשמו אחרי ככלות הכל הוא היה והוא מוביל והוא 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 היה והוא מוביל